הלו. מה נשמע, חג שמח, מה המצב? וואלה, ברוך השם, מה קורה? כן, ברוך השם, מה איתך, הכל, הילד, הכל בסדר? יופי, תודה להם, יופי, ברוך השם. אמן, גם לך, חג שמח, בשורות טובות בעזרת השם. בסוף אתה הולך על המונית? הולך על המונית? כן, בעזרת השם, הכל לאט לאט, יבוא. בשם בוגנים, שיהיה חג שמח, בשורות טובות. אמן, כל טוב, כל טוב, אוהבים אותך, נשמה. בוא, כל טוב. שאלה לי אלייך. מה את אומרת משמעותי בחיינו? להיוולד לבית הנכון? או להכיר את האנשים הנכונים? או מזל. בבית הנכון. הרוב, את יודעת מה אומרים? מה? בבית נכון זה מזל, להכיר את האנשים הנכונים זה מזל. מזל זה שלושת, את יודעת מה ראשי תיבות של מזל? מה? מקום, זמן להיות. כן. צריכה להיות במקום הנכון בזמן הנכון. עכשיו אתה דפקת איזה פרסומת שנהיית בינלאומית. טק, טק, הטלפונים לא מפסיקים. טק, טק, אה? נכון. קצת איזה רעיון. לא חשבתי על זה ככה. קריטי נטייב, לא עברה במקום הנכון בזמן הנכון? כן. אבל היא מוכשרת. נכון. אבל יש יותר מוכשרים, עולים איתי, נבד רק בטלפונטים, יוצרים, מנגנים, שרים. היא עברה במקום הנכון. אם לא כוכב נולד, לא יודע אם היינו שומעים את השם הזה. אבל סחתיין, הבריאות, זה קרתה. כן. אם הנה פעם תצוויתי אותה, תגידי לה הבאה, שהיא הייתה קטנה בכיתה ו', יבואו ותתחתני מיהודה לוי, איפה? את אומרת, את הפנטזיה הזו. מהדרום, ליהודה לוי, מהבוהמה של תל אביב. גם הוא עבר ילד שכונות. הוא? כן, הוא מגיל קטן מפורסם. מגיל קטן הוא כבר מסחרר, זה. מנהל בר זוהר, מגיל צעיר הוא בעניין. תשמעי, נכנסה לתודעה בבום. כן. בום, פה פרסומת, שם עשתה, וואלה, קרחת, הייתי מוכן לעשות קרחת, הוציא גם את הגבות, את כל השערות מאף, הכל בשביל מיליון וחצי. נשבע לה, מה זה, זה סכום יפה, מה, אה? ברור, מה זה? יום וחצי, יום יש להם משקל. איך אמר אובמה, עכשיו יהיה להם חומר לארץ נהדרת. מה, מעדכנים אותו, מאיפה הוא ארץ נהדרת? בזמן. אבל איך אמר, יהיה להם חומר לארץ נהדרת. איזה פרסום זה, נשיא ארצות הברית אומר ארץ נהדרת. לא, לגמרי, כן. איזה רטינג, איזה פרסום זה, לארץ נהדר. אין נוסע, אדם אומרת, אני עוצר לנו, נוסע לנו. ארץ נהדר.